בקיצור, ניסינו לעשות סרט חתונה. לבד לא הייתי יכול, אז התחלתי לעשות טלפונים. התקשרתי ללטו לראות אם הוא יכול לעזור. הלו. מה אחי? לא, איזה, אני קרבו בעבודה, אני לא רואה את עצמי יוצאים פה היום. התקשרתי לדגני. התקשרתי לזיו. אחי, שלח פקס, אני במקסיקו. ואז נזכרתי שזיו הוא לא חבר. הבנתי שאין ברירה, וצריך לעזר בבנות. מאמי, אולי את תעזרי לי. נראה לך, אני הכרתי ביניהם. אני לא צריכה לעשות להם לסרט חתונה. אני חושבת שאתה מגזים. לא, עמנואל, ממש לא. לא, תקשיב, אין מצב. לא, אני לא יכולה, אני אמרה זאת עכשיו על הידיים. בסוף נפגשנו אצל לטו וחיפשנו רעיונות. עידו הציע שנמצא דברים טובים על ניב. יאללה חבר'ה, בואו נמצא כמה דברים טובים על ניב. אז ישבנו וחשבנו. לא מצאנו כלום, אז שיחקנו קצת. אקסבוקס, מונופול קלפים. לישר הכין סנדוויץ' שיעזור לנו ליצירתיות. אולי נחפש לכלוכים על ניב? אז החלטנו לעשות חיקויים של ניב. כמה זמן לא שיחקתי כדורסל. כמה זמן לא שיחקתי טניס. רואה את זאת? הייתי המפקד שלה. רואה את זה? הייתי המפקד שלו. יעניקו אתה, גדי אייזנפורט, דרגת אבל עשינו את זה כבר, אז עברנו לחפש תמונות מביכות. זאת שהוא תוקע קנולי, זאת שהוא רוקד על עמוד, זאת שהוא רוקד על עץ, ועוד מלא תמונות שהוא נראה כמו קוקסינל. וכמובן, אי אפשר בלי הסרטון. זה וידאו? רום העלה שצריך למצוא גם לגלי דברים. אבל צריך למצוא גם לגלי דברים, לא? פניתי לעינת, היא סיפקה את הסחורה. גלי חושבת שהיא בריטני ספירס. ההוכחות לכך שגלי היא בעצם סינית. גלי מתעללת בבעלי חיים, גלי לא יודעת איך להשתמש במטריה, גלי מתאמנת באומנות ההסוואה, גלי מתאמנת בפרקור, והתמונה הזאת שאין לי מושג מה להגיד עליה. חבר'ה, נו, בחייאת, די, עזבו אתכם סרטונים, שטויות, בלגנים, מה שהכי חשוב זה היערכות רצינית לחתונה. שמח לראות שכולם התייצבו למרות כל הקשיים. סליחה על האיחור. הלו. לא. מה, זה איחור אופנתי פה? לא, קטן. סתום את הפה! תצטרף לכולם. אנחנו פה במטרה אחת ויחידה. החתונה של גלי וניב. ואם למישהו פה יש איזושהי בעיה, מענה, טענה, שידחוף אותה עמוק לתוך התחת שלו. כמו שזה נראה עכשיו, זה הולך להיות ביזיון אחד גדול. תראו איך אתם נראים. אתה! מתי פעם אחרונה יצאת לצ'ייסר עם החברים? אחי, אני גם אומר... אל תענה לי! חוצפן! ואתה? מתי פעם אחרונה יצאת לבירה עם החברים? אבל יש לי צליאק! סתום את הפה!
ציליאק, שמיליאק, גם כן. יאללה, דגני, יהיה בסדר. הלו, אתה. אתה בחתונה של אחות של ניב. חיבקת טוב את האסלה בזמן ההופעה של מפלגת משרומס, לא? תסתכל אליי! טוב, דגני, אל תהיה קשה איתנו, גם ככה הוא עוזב לחו"ל. הופה, אתה בחתונה שלך, ניב, אחרי כל הריקודים, נכנס לבריכה, הרים אתו על הכתפיים. מה נסגר איתך, אה? אני לא רוצה שתביישו את עצמכם. את עצמכם, את החברים שלכם. אנחנו לא הולכים להפקיר את ניב לבד ברחבה. כמות האשכנזים שהולכת להיות בחתונה הזאת, זה עוד עלול להיגמר בריקודי אורה ומעגלים. תסתכלו על עצמכם. מה נהיה מכם? אנשים, חבורה של אנשים נורמטיביים. בסוף היום הזה, אני רוצה את כולכם, אריות. זה ברור? ברור!